שלום לצוות הגלגל. בווידאו הזה אני אעבור איתכם, מקווה בצורה יחסית זריזה, על המערכת החדשה שאני בונה לגלגל. בעצם שאפו ענק לצאלה על המערכת שהיא בנתה, שמשתמשים בה היום. ובעצם המערכת הזאת היא באה עכשיו לתת מענה לכמה דברים, צרכים שעלו לצוות שקורים היום. אם אני אגע קצת באתגרים, אז קודם כל זה שהכל כרגע נופל על צאלה, מבחינת הניהול, אם זה לעדכן את המערכת, ליצור מפגשים, לנהל את מי שנרשם, כל הדבר הזה כרגע מאוד תלוי בצאלה, והרעיון שאני בא לתת פה זה לבזר את זה בין הצוות, שבעצם כל אחד מנשות הצוות תוכל לנהל את המערכת, ליצור מפגשים וכו'. מעבר לזה, כל העניין של לנהל את הנוכחות, זה גם משהו שבאתי ונתתי לו מענה, שכרגע זה הכל מתנהל דרך הקלסרים, דברים, אני מניח, נופלים בין הכיסאות, אז הרעיון הוא שזה פשוט ינוהל דרך המערכת, כולל קניית חמר ודברים נוספים בהמשך אם יהיו. עוד אתגר זה העניין של לראות מי כרגע נמצא בגלגל, מי נרשם, אז לאפשר לקהילה ככה לראות מאיזה עמדה ככה כמה אנשים יש בה, ויאפשר לאנשים לקבל את ההחלטות האם לבוא או לא לבוא. ואחד הכאבים זה גם שאנשים נרשמים ולא מגיעים, וזה משהו שאני גם ככה נתתי איזשהו התחלת מענה לעניין הזה. וזהו, יש פה אייקונים חמודים שעשיתי והשתמשתי במערכת, אתם תראו את זה עוד מעט. אז יאללה, בואו ניכנס. אז אני מתחבר, כרגיל, עם גוגל, כמו המערכת הקודמת. ואחד השינויים זה שבעצם יש לי, אני רגע אקטין את זה, יש לי 3 סוגים של משתמשים במערכת. אפשר לראות את זה למעלה בצד שמאל. יש מנהל או מנהלת, שזה אתם, הצוות עצמו. יש את היוצרים, שזה המשתמשים הרגילים. ויש את אחרי הסדנה, שזה אנשים שלא בצוות, אבל הם יכולים לפתוח את הגלגל. הם עברו איזושהי הדרכה, והם בעצם אחראים לגלגל, אחראים לנוכחות וכו'. ואתם תראו שיש פונקציונליות קצת שונה לכל אחד מהסוגי המשתמשים האלה. אז בגדול יש את מסך הבית. במסך הבית אני רואה את הסטטוס של הסטודיו עכשיו. כרגע הוא סגור, אבל עוד שנייה אנחנו נפתח אותו. יש את הלוז, שזה לראות את כל הסשנים קדימה. ואם אני גם בצוות, או אחרי סדנה, אני יכול ליצור מפגש, עוד שנייה נראה את זה. פרופיל זה איפה שאני רואה קצת את הפרטים שלי, וגם כמה אני צפוי להוציא החודש, לפי המפגשים. והחמר שרכשתי, וניהול, זה אני חושב אחד המקומות היותר מעניינים מבחינתכם כצוות, אבל בואו נתחיל רגע ממסך הבית. אז במסך הבית, שוב, יש את העניין של הסטודיו, ואני יכול לפתוח בעצם, אם אני אחרי סדנה או מנהל, אני יכול לפתוח את הסטודיו. אם אני יוצר, אני פשוט יכול לראות אם הסטודיו פתוח או לא. אז בואו נפתח רגע את הסטודיו עכשיו. אז הנה המפגש נפתח בהצלחה, ובעצם יצרתי איזשהו מפגש, ואני אחראי על המפגש, אז אני בעצם יכול לנהל את הנוכחות. אני יכול לעשות בעצמי צ'ק-אין, או לאבניים או לפיסול, ואני גם לא חייב בתור איש צוות. ומי שעכשיו ואחרים בעצם יכולים לראות מי בסטודיו. ונגיד, מיקי הזה עושה עכשיו צ'ק-אין, וזה אגב אחד השאלות שהיו לי, האם כשאני נכנס לסטודיו אני צריך גם לבחור את העמדה. היתרון בזה זה שמי שלא בסטודיו יכול לראות בעצם
כמה אנשים יש בעצם באיזה עמדה. זה יכול לעזור לאנשים לדעת אם לבוא או לא לבוא. אבל זה שאלה, כלומר זה משהו שאפשר להוריד, אם זה קצת מלאה לבוא ולבחור לאן הצטרפתי. לא ידעתי בהתחלה כשבניתי את זה אם צריך את זה או לא. חייב להגיד, היום הייתי בגלגל, והיה ממש עניין סביב מי נרשם לאובניים, מי לפיסול. אני חושב שהשקיפות הזאת יכולה באמת להקל על כולם, וברור מי נרשם ומי נכנס לאיזה עמדה. אבל זו החלטה שאתם יכולים לקחת. אז מי שכרגע בסטודיו יכול לעשות צ'ק אין או צ'ק אאוט, כאילו מי שבסטודיו עושה צ'ק אאוט כשהוא יוצא, מי שלא בסטודיו יכול לעשות צ'ק אין. אני עכשיו אעשה גם לאובניים. אפשר לראות שיש כמה אנשים יש כרגע באובניים וכמה מקום יש. ופה המנהל של הסשן בעצם יכול לנהל את הנוכחות, אז אני יכול להוסיף עוד מישהו נגיד שלא הביא את הפלאפון שלו, אז בואו נוסיף את חביב הרייק רגע, והיא באה לפיסול נגיד. אז אפשר לנהל את זה פה בעצם את הנוכחות. עכשיו למה הניהול נוכחות חשוב? כי בסוף הדבר הזה אני רוצה שזה ילך לדוחות. אז בעצם כשאני בא לסגור את המפגש, אז אני יכול לראות מי ישתתף. אם מישהו קנה נגיד חמר, אז אני יכול להגיד מיקי קנה 2 בלוקים של חמר, כי הוא לארג'. ועוד שנייה נראה את זה פה. הנה, לקח חמר. וברגע שסיימתי, אני יכול לעשות אישור רשימה וסגירת המפגש. ונגמר המפגש. אז זה כל העניין של ניהול נוכחות. מעבר לזה, אפשר ליצור סשנים כרגיל. אז בואו נלך רגע ללוז. ואני אראה לכם אותו בעצם מכל אחד מהסוגי המשתמשים. אז סוגי המשתמשים רגילים יכולים רק לראות את הסשנים, להירשם אם רוצים, נגיד להירשם לאובניים. וכמו היום אני יכול להירשם או לבטל את הרישום. אני יכול לראות את הסוג של המפגש, אם זה ללא הדרכה, אם זה מודרך. אני יכול לראות רק את המפגשים שלי או את כל המפגשים. אני יכול להוסיף ליומן. אז זה משהו נחמד שאמור לעזור להוריד את החוסר הגעה. ברגע שאני בעצם לוחץ על סייב, זה הוסיף לי בעצם ליומן. כלומר שיש לי פה כל מיני ניסיונות, אז יש פה כמה סשנים אחד על שני, אבל זה לא באמת מעניין. אז ככה אני בעצם יכול גם להוסיף ליומן גוגל שלי ולהירשם ולראות איפה אני כאילו, איפה יש מפגשים. חוץ מזה, בתור אחרי סדנה או מנהל, אני יכול ליצור מפגש חדש. כמנהל אני בעצם שעושה מפגש חדש, אני יכול להגדיר אם זה מפגש מודרך או ללא הדרכה. אני קובע את התאריך, אז בואו ניקח את, לא יודע מה, 5 באפריל, מ-10 בבוקר עד 12. ואני בתור איש צוות, אני יכול להגדיר האם זה אני או מישהו אחר. מישהו אחר זה בעצם או מישהו מהצוות או מישהו שהוא אחראי סדנה. אז אני אגדיר שאני זה שיוביל את המפגש הזה, וזה מפגש מודרך, אחרי סדנה מיקי, ואנשים יכולים כבר להירשם. ויש פה גם אפשרות למישהו שהוא אחראי סדנה, שהוא לא בצוות, ליצור מפגש. המפגשים האלה הם ללא הדרכה, by default. זה מישהו, נגיד, כמוני, שאני עכשיו בא לפתוח את הגלגל, אני יודע שאני מחר הולך לפתוח אותו, מחרתיים, אני יכול ליצור את זה במערכת. אז נגיד, לא יודע מה, בואו נבחר את מחר, מ-9 בבוקר עד 10 אני הולך להיות, ואני יודע את זה, אז אני כבר קובע שאנשים ידעו שהם יכולים לבוא ולהצטרף. וזהו, אז יש כאילו מפגש מודרך, זה הצוות יוצר, מפגש ללא הדרכה, והצוות גם יכול ליצור ללא הדרכה, ומישהו שהוא אחרי סדנה קובע מפגש ללא הדרכה אם צריך. וזהו, הרשמה לאובניים, הרשמה בעצם היא אותו דבר כמו החוויה שיש היום,
חוץ מהעניין של חוץ מהעניין של הוספה ליומן שהוספתי. עכשיו עוד משהו שעשיתי כדי לטפל בעניין הזה של שאנשים לא יבטלו. בואו נייצר רגע מפגש שהוא לזמן לעכשיו, רק כדי להראות לכם את זה. אז מפגש שהוא מודרך ונרשמתי אליו. אז בואו נעשה עכשיו, היום אנחנו ב-30 ושעת התחלה נגיד תהיה 2 בלילה רגע, כי זה עוד שעה, עד 4 בלילה. יצרתי איזשהו מפגש. זה מפגש שאם עכשיו מיקי שהוא יוצא רגיל, אני אעשה רגע רפרש, הוא עכשיו נרשם, אם אני נרשם אליו למפגש הזה, אז אם אני יבוא לבטל רישום, הוא יגיד לי, ביטול, אי אפשר לבטל את הרישום. ביטול רישום אינו אפשרי 4 שעות לפני תחילת המפגש, אנא פנה לצוות. עכשיו, הצוות כן יוכל לבטל את הרישום, או לא, או לפי שיקול דעת שלכם, אבל זה כבר אומר לכם, זה קצת לחנך את הקהילה, שאין דבר כזה לבטל, קרוב למועד, בוא תמצא מישהו שיחליף אותך, או משהו כזה. אז שוב, זה משהו שצריך לדבר עליו, אבל זו ההצעה שלי לאיך לנהל את העניין הזה של הביטולים. זהו, אז עברנו על הבית, עברנו על הלוז, מבחינת הפרופיל, כמו שהראיתי, יש פה בעצם את בוא נסתכל רגע על היוזר הזה, על החיי סדנה. אז אני יכול לראות שיש לי פה 150 שקל, כי יש לי 3 מפגשים שהייתי החודש. עכשיו, במסך הניהול, בעצם כל הרעיון הוא שאני יכול לייצר דוחות ולייצר אותם לאקסל. בעצם אני רואה פה כמה משתתפים היו וכו'. ואם אני רוצה עכשיו, אני כן נותן לכם את האפשרות לנהל איזשהו שיקול דעת, אם מישהו הגיע רק לצבוע את הכלי שלו, איזה שעה, וזה לא, אתם לא, מבחינתכם זה לא נחשב מפגש, אז באמת הצוות יש לו את היכולת קצת לנהל את הרשימה הזאת. אז מיקי 3 הזה, שיש לו כרגע 3 מפגשים, אבל אחד מהם פה היה כזה מפגש שהוא לא באמת, אז אתם יכולים לבוא ובעצם לערוך את זה פה. וברגע שתערכו את זה, גם מיקי 3 פה יראה את זה מעודכן, נעשה רגע רפרש, והוא יראה בעצם כמה מפגשים יש לו לחיוב. אז זה מפגשים לחיוב, 2, למרות שהוא היה 3 מפגשים. יש פה איזשהו מקום לגמישות שנתתי לכם. וזהו, יש פה כאילו, חוץ מזה אפשר לייצא את זה ל-CSV, וה-CSV עוד יותר מפורט אפילו, הוא מפרט כמה, לכל משתמש, כמה ביקורים הוא היה, כמה חמר, וכמה סך הכל הוא צריך לשלם. ואת זה כבר לשלוח למזכירות. משתמשים, זה ניהול משתמשים, וזה מאפשר בעצם לצוות להגדיר עבור כל אחד איזה סוג משתמש הוא. תמחור, זה מחר תרצו לשנות כמה חמר עולה, כמה מפגש עולה, אתם יכולות לשנות את זה. עוד משהו שזה אם תגדירו שיש עוד פריט, לא יודע מה, איזשהו פריט שאתם רוצים גם שהוא יהיה בתשלום, תוכלו להוסיף אותו. זה משהו שעוד לא תפור עד הסוף, אז כשנגיע לגשר אני אתפור אותו, כי כאילו אפשר להוסיף את זה פה, אבל זה עדיין לא נוסף בשאר המסכים. ובעמדות, כרגע החלטנו לשנות את הקיבולת ל-4, אז כרגע זה מעודכן, אבל אם תגידו, וואלה, זה לא טוב, בואו נחזיר את זה ל-2, אז אתם יכולים להחזיר את זה ל-2, וכמובן שברגע שזה נשמר, אז בכל שאר המסכים, אם אני רפרש פה, הכל בעצם מתעדכן כמובן. ואתם תראו, הנה, אובניים זה 2. אז זה איזושהי יכולת של הצוות בעצם לנהל את זה, ובלי צורך שזה ייפול על מישהו אחד שינהל את זה. זהו, דבר אחרון זה האחראי סדנה שמייצרים בעצם, שנכנסים בעצם, מייצרים מפגש, נלך רגע ללוז,
אז סליחה, לא שהם מייצרים מפגש, כשהם רוצים לפתוח עכשיו את הסדנה, פותח מפגש, אז אני צריך גם בתור מיקי שהוא אחראי גם לבוא ולעשות צ'ק אין בעצמי. כלומר, זה לא אוטומטית עושה צ'ק אין, אני הפרדתי את זה. תגידו לי אם זה כזה נורא, לדעתי זה בסדר להגיד להם, אתם צריכים גם לסמן את עצמכם כניהול נוכחות. אם זה קצת מציק, אז תגידו לי ואני אוסיף אוטומטית את הדבר הזה. אני לא רציתי להפריד את זה לאחרי סדנה ולמנהלים, שמנהלות בעצם לא צריכות להוסיף את עצמם למפגש, אז יש פה איזושהי גמישות, אז זה משהו שאשמח לפידבק עליו. זהו, אני אצרף אתכם לאפליקציה, כלומר, סליחה, אני אשלח לכם את הלינק, תירשמו, ואז אני אהפוך אתכם למנהלות ותוכלו לשחק עם זה. מבחינת פידבקים שאני אשמח לגביהם לקבל, זה אחד, זה העיצוב של המערכת, מבחינת הנראות שלה, תוכן המערכת, אם חסר, מה לא נכון, מה מוזר, מה לא מתאים, תנו לי פידבק על זה. זה הדבר האחרון שאמרתי, האם זה בסדר להפריד בין פתיחת הגלגל לבין צ'ק-אין למנהלי משמרת. נראה לי זה בקטנה, אבל תגידו לי אם זה יותר מעצבן. והשאלה שאמרתי גם לאורך הדרך, האם בצ'ק-אין וניהול נוכחות צריך לציין את שם העמדה, כדי שמי שחושב להגיע ידע אם יש מקום, נגיד, ברמת העמדה. אם לא צריך את זה, זה יכול קצת לפשט את הממשק, כלומר, כשאני בא לעשות צ'ק-אין, במקום שאני עכשיו, יהיה לי 2 קליקים, יהיה לי קליק אחד, אבל נראה לי שזה יכול לעזור לטובת השקיפות. שוב, הכוונה שלי זה שאני בא לעשות צ'ק-אין, האם לעשות את השלב הזה כדי שמי שבחוץ ידע כמה אנשים נמצאים באופניים וכמה לא. תנו לי על זה פידבק. זהו. מי שצלחה את הסרטון הזה עד עכשיו, שימו אימוג'י של בטטה, סתם של בננה, בוואטסאפ, האמת היא לא בוואטסאפ שלכם, אז לא משנה. כל הכבוד למי שצלחה עד עכשיו, נתראה בשמחות.